אנחנו עכשיו עם דוקטור מרדכי קידר, שלום, לילה טוב לך דוקטור קידר. טוב מאוד. טוב, בוא נתחיל באמת מרצועת עזה, תכף גם נגיע לזירה הצפונית. מה האינטרס של חמאס? למה עכשיו ולמה הטקטיקה הזאת של העפיפונים? תראה, כל פעם הם מנסים משהו שאנחנו לוקחים להם, ואז הם עושים משהו אחר. פעם זה היה קסאמים, אז עשינו את הכיפת ברזל. אז הם הלכו עם המנהרות, אז מצאנו גם לזה פתרון. ואז הם הלכו עם הסיפור עם הגדר, שלחו את האנשים כתחמושת, ואז אנחנו הרגנו כמה, ואז הם ברחו כולם. ואז מנסים עכשיו דבר חדש עם בלונים שעשויים מקונדומים, בשביל להפריח אותם אלינו, וזה עובד. היהודים בפאניקה, וצועקים, והחיות, וכל הדברים הללו, זה עובד. וככל שהפאניקה אצלנו גדולה יותר, ככה זה מעודד אותם יותר להמשיך עם הדבר הזה. כי פתאום מצאו את הנשק האחרון שבו אפשר להכניע את הציונים ולהעיף אותם מכאן לעזאזל. ודווקא כשמדובר במשהו מאוד פרימיטיבי, שלא דורש הרבה מאוד השקעה מבחינת זה תמיד משהו שגם ילדים יכולים לעשות. זה תמיד הייטק נגד לואו-טק. וככל שההייטק שלנו גבוה יותר, כך הוא מפספס את הלואו-טק שלהם, כי הוא כל כך נמוך שאתה לא יכול, אין לך מה לעשות איתו. זה כמו מטרה נייחת מול מטוס סילון. מטוס סילון לא יכול לטפל במטרה נייחת באוויר. למה? כי הוא מהיר מדי, הוא צריך מטרה שזזה. זה אותו דבר. ולכן העניין הזה, זה נשקם של העניים, נשקם של המסכנים, נשקם של אלה שאיבדו את כל דבר אחר. אז הם עושים את הדברים הכי הזויים, העיקר לעשות נזק לאחרים במקום לדאוג לעצמם. ככה זה במזרח התיכון. בינתיים עושה רושם אתגר לא פשוט, לא במובן הטקטי, אלא במובן ההתמודדות הצבאית, אם זה אתגר לא פשוט. בוא נלך לזירה הצפונית, כי היום שב ואומר ראש הממשלה בנימין נתניהו שאיראן צריכה להסתלק מסוריה. בוא נשמע קטע מהדברים שלו בישיבת הממשלה ונמשיך. בסוף השבוע שוחחתי עם נשיא רוסיה ולדימיר פוטין ועם מזכיר המדינה של ארצות הברית מייק פומפאו. אנחנו שוחחנו בענייני האזור, כמובן בהתמקדות בסוריה. אני חזרתי והבהרתי את העקרונות הבסיסיים שמנחים אותנו ביחס לסוריה. קודם כל שאיראן צריכה להסתלק מכל סוריה, ושנית שאנחנו נפעל וכבר פועלים נגד ניסיונות של התבססות צבאית של איראן ושלוחיה, גם בקרבת הגבול וגם בעומק סוריה. אנחנו נפעל נגד ההתבססות הזאת בכל מקום שהוא בסוריה. דוקטור קידר, הדברים האלה של ראש הממשלה באים על רקע דיווחים שאנחנו שומעים בימים האחרונים, על כך שהאיראנים חוזרים לאותם שטחים שעזבו בסוריה, הפעם במדים של סורים. כן, זה גם כן, השיטה שלהם לעבוד לא רק עלינו, אלא גם על הרוסים. שרוצים לראות אותם בחוץ. כי תראה, הרוסים בסופו של דבר רוצים להגיע עם סוריה לאיזשהו מצב יציב, שאפשר לנהל מדינה, שאפשר לפתח אותה או לשקם אותה ולהחזיר אליה את הפליטים, איכשהו לבנות את המדינה מחדש. האיראנים לא רוצים את זה. האיראנים רוצים להמשיך את הבלגן. לכן הם גם מממנים את הבלגן בעזה, לכן הם עושים בלגן בעיראק, בתימן, בלבנון, וגם שולחים כבר משלחות ללוב. לא להאמין, בגלל שהם כל מקום שיש בלגן רוצים להמשיך את הבלגן. למה? כי זה דרכם לייצא את המהפכה. מהפכה, מהפכה, מהפכה. לא יציבות ולא שלום ולא שום דבר. ולכן, הרוסים הבינו את הדבר הזה. אז נכון, אתה יכול לעשות את זה במלחמה, כל עוד נלחמת נגד דאעש והמורדים האחרים. די, האיראני עשה את שלו, האיראני יכול ללכת מבחינתם של הרוסים. ומה שאמר נתניהו כאן צריך להבין, הוא אומר, דיברתי עם פוטין. מה זה דיברתי עם פוטין? על מזג האוויר? על המונדיאל? בינינו, אני חושב שאוכל לא דיברו על המונדיאל. אלא, אז מה דיבר? מה שהוא אמר נתניהו, בראייתי, זאת אומרת, לפי איך שאני שומע, מה שאומר. טוב, זה המשך התיאום ש... סיכמתי, אם אני מנסה רגע להיות פרשן של מה שאומר נתניהו, סיכמתי עם פוטין, על דעת פומפאו האמריקאי, שאנחנו לא רוצים את איראן, והם מסכימים איתנו. את איראן בכלל בסוריה. והם מסכימים איתנו, ולכן אנחנו נמשיך לפעול, לכן הוא גם אומר את זה בגלוי. כלומר, מה שהיה הוא שיהיה, אותה הטקטיקה שראינו ביחס לסוריה בחודשים האחרונים, תמשיך גם מכאן, שום דבר חדש. ולא יעזור לאיראנים, גם אם הם עם מדים סורים. אנחנו נאתר אותם, יש לנו ברוך השם מודיעין, והוא יגיד לנו איזה מדים סורים זה סורי, ואיזה מדים סורים זה איראני, ואנחנו נפגענו, ככה אומר נתניהו. אם נוכל או לא, זה שאלה אחרת. אבל זה משהו משדר, ונדמה לי שהאיראנים קולטים את האיומים של נתניהו כאיום אמין, וזה הדבר היחיד שפועל מול דיקטטורה. רק איום אמין. על הקשר בין הראש והכתפיים. כן. זה הדבר היחיד שפועל בו באזור. טוב, אני רוצה את הסיבוב שלנו בשכונה המורכבת שלנו לסיים במצרים. מה קורה שם בימים האחרונים? תראה, מה שקורה במצרים זה מה שצפוי כאשר אתה לוקח אוכלוסייה שהיא ענייה ברובה הגדול,
ואתה מעלה באופן דרסטי, שמעתי 50% או כמעט 50% את מחירי הדלק. למה דלק כל כך חשוב? בעיקר בגלל האוכל. כי הדלק זה התנור שבאמצעותו אתה מפעיל את הלחם, את הרריפה של המצרים. זה המסעית שמובילה לך את הלחם למחנות מקולת. זה הדלק של הטרקטור שחורש את השדה. זאת אומרת, כל שרשרת הייצור של האוכל רוויה בדלק. ולכן כשאתה מעלה את מחיר הדלק, זה לא רק מה שאתה משלם בתחנת הדלק, אלא מה שאתה משלם גם בחנות המקולת. והדבר הזה המצרים מבין מהר מאוד, שמה שעכשיו יגיע, זה לא שהמחיר יעלה, אלא המשקל ירד. והרריפה שכבר עברה צמצומים לאורך השנים, תהיה עוד מצה קטנה, או מציעה קטנה, מה שפעם היה לחם. זה קצת מזכיר בחלק מהדברים את מה שהתרחש בירדן לפני שבוע. כן, גם שם היה, אבל עניינים של מיסוי ועניינים של כסף, שהוא קשור כך או כך לשחיתות. כי כסף, לפי לפחות חלק מהאופוזיציות, יש כסף. הוא רק מחולק לא נכון. הולך יותר מדי למשפחת השלטון, או לנשיא וחבריו, ופחות מדי הולך לרחוב. וכשזה אין נכון, אנשים יוצאים לרחוב להביע את הזעם שלהם, והדבר הזה יכול להתפתח, אם זה אכן ימשיך ככה. ואל תשכח, אנחנו עומדים היום גם במצב של מחירי דלק שעולים. כן, וכך שהדבר הזה בהחלט בעייתי, ואם השלטונות במצרים ובירדן לא התעשתו, הדבר הזה יכול להדליק מה שנקרא אינתיפאדת הלחם, או מה שנקרא, כן, האביב של הרעבים. התמודדות עצמאית שלהם, דוקטור קידר, או שאפשר לבנות כאן על סיוע מצד מדינות ערביות מהמפרץ נניח? תראה, הייתה עבידה במכה. ישבו שם גם הסעודים וגם האמירויות וגם הקוויטים וגם הקטרים, והקטרים פתאום קפצו. וגם במכה שעסקה בעניינים בירדן. בירדן. כן. פתאום הקטרים קפצו עם צ'ק של 500 מיליארד, עם תמורה רק מדינית, כן, תהיו רק איתנו. וזה מרגיז מאוד את הסעודים, כמו שהם בכלל עכשיו מלאה שנה למצור ש... סעודיה והאמירויות הטילו על קטר, פתאום קטר קופצת עם ירדן ולוקחת אותה לצד שלה באמצעות הכסף, מנצלת את העניין הזה. זאת אומרת שהיא בעצם דוחקת את סעודיה לפינה, אם אתם לא תיתנו את הכסף, אז קטר תיקח את ירדן. וזה הדברים, שילוב של כלכלה, פוליטיקה וסנאות וקנאות שקורעות את העולם הערבי. דוקטור מרדכי קידר, תודה רבה לך. בבקשה, ערב טוב.